מספרת לנו התורה הקדושה בתלמוד עשר ספירות, שכל שאין בו מסך, אין בו אור הזכר, אלא אור הנקבה, שהוא אור הנפש. מה זה אור נקבה? מקבלת ואינה משפעת. אם אדם חי בצורה שהוא רק מקבל, וכל חייו הוא, מה יצא לי מזה, הופך להיות צד של נקבה, שלא יכול להשפיע. אם הוא משפיע רק כדי לקבל לעצמו, זה גם נקרא אור נקבה. אומר שצריך מסך. מה זה מסך? ומהי התנועה האמיתית של האדם? הרי לא מדובר על תנועה גופנית, מדובר על תנועה נפשית של האדם. אדם יכול לזוז הרבה ולא לנוע מבחינה נפשית. המסך מאפשר לעשות תנועה נפשית. בין מה למה? בין צורת הרצון. לעבור מצורת רצון אחת לצורת רצון אחרת. מצד נקבה לצד זכר. ועיקר הכוח של המסך הוא לחבר. זה כוח נפשי שמאפשר לך לחבר בין הערכים לבין תפיסת המציאות. הלכתי ברחוב, ראיתי מכונית יפה ויש לי ערך שאני צריך לשמוח מכך שלחברי טוב. האם עכשיו אני מרגיש קינה? אני גם רוצה את זה. ואולי אני מרגיש בראש, לא מגיע לו יותר ממני. אבל אני תפסתי את המציאות הזאת. האם אני יכול לחבר אותה לערך שאני רוצה שיהיה טוב לבני אדם? או מה שמתעורר בי זה יצר רע, למה לי אין? כשזה מתעורר לי, אני צריך להפעיל את המסך. או למשל, יש לי ערך שיש לי אמונה בבורא שהוא טוב ומטיב. ואני רואה דבר רע שקורה. שוטר נתן לי דוח תנועה. האם אני יכול לחבר את תפיסת המציאות הזאת שלי עם זה שהבורא הוא טוב ומטיב? אם יש לי מסך, אני יכול. זאת אומרת, אני עושה תנועה בין תפיסת המציאות שמגלה את הרצון הפרטי שלי, את ההשתוקקות העצמית שלי, לבין הערכים שלי, שכולם צריכים להיות נגזרים מרצון מרכזי אחד, שהוא דבקות בהשם, שהוא אהבה, שזו הייתה הבחירה שלנו הראשונית של הבריאה ביתר דבקות. זה להיות אדם ערכי. אז צריך בעיקר לחנך את הילדים ואת עצמנו, גם את הילד שבנו, לקנות כוחות של מסך. הרבה עסוקים ברכישת ידע, אבל ידע עצמו הוא חומר. צריכים להתעסק ברכישת מסכים, ביכולת להתמודדות עם המציאות שנוכל להשתמש בה לערכים.